נסעתי לניו יורק יחד עם אמנון זכרוני, היועץ המשפטי שלי, וניהלנו משא ומתן, ובסוף הגענו להסכם. אני מוכר לו כל המניות של העולם הזה, אבל הם העמידו תנאי שאני אמשיך להיות עורך כל זמן שהם רוצים. אני העמדתי תנאי בסדר, בתנאי שאין שום התערבות. אני עורך כמו שהייתי עד עכשיו, מחליט יחידי על כל דבר. אבל ש4 עמודים בעיתון כמוסף נפרד יהיו תחת המרות שלהם. וכך היה. זה היום משבר מאוד קשה בשבילי, אבל לא הייתה ברירה, ואני מחמיא לעצמי שאני טוב מאוד בלהסיק מסקנות שאין ברירה. וזה מה שעשינו. העולם הזה עבר לידיהם. הוא מינה בכוח אדם שנוי במחלוקת מאוד, בנימין ג'יבלי. הוא היה משגיח מטעם גנגר, ישב בישיבות איתנו. ואחרי כמה חודשים, ואני כבר רציתי לעזוב, והמצב היה ממש מביך. אז הם הביאו את השמן הזה מהטלוויזיה. רפי גינת. ואני עזבתי. ומוכרח להגיד, זה היה משבר די קשה. היה משבר קודם של לצאת מהכנסת, זה היה המשבר השני יותר חמור, בשעולם הזה היה הרבה יותר חשוב לי מאשר הכנסת. ויצאתי והייתי צריך להחליט מה לעשות הלאה בשארית החיים שלי. לא חשבתי שזה יימשך כל כך הרבה זמן, אבל בכל זאת. והחלטתי, נפוץ בשוק שאורי אבנרי חופשי, וגם הארץ וגם מעריב התעניינו אם אני מוכן לבוא לעבוד אצלם. מעריב היה מעריב החדש, זאת אומרת, אחרי שמקסוול קנה את העיתון, בא מלאך מהשמיים וקנה את העיתון, שאיש לא הכיר אותו, והוא מינה דוב יודקובסקי, שכל חייו ניהל מלחמת חורמה נגד מעריב, אבל הוא רב עם נוני מוזס. נוני מוזס לא רצה אותו, נוני מוזס לא רצה אף אחד. ולמעשה בעט אותו החוצה, אז מהבעיטה הוא נחת במעריב, ונוצר מצב אבסורדי כשלעצמו, ששני האויבים בנפש של ידיעות אחרונות ומעריב, ששנאו זה את זה שבצורה שאי אפשר לתאר, יותר מאשר היהודים בנאצים. ופתאום העורך של אחד הופך לעורך של השני. ושניהם הציעו לי הצעות די מפתות. הארץ כמובן היה קרוב לי יותר, אבל מעריב הציע לי הצעה שאי אפשר לסרב לה. הרי דוב יודקובסקי במשך כל השנים לקח את עובדי העולם הזה, הציע להם הצעות שאי אפשר לסרב להם ולקח אותם אליו. כל מי שהיה מוכשר. והוא הציע לי שבקצב של מקסוול אני אטייל באירופה המזרחית, אני ורחל, בכל המדינות האקס-קומוניסטיות, אכתוב מאמרים שהתפרסמו במעריב, ובסוף התפרסמו כספר. ורחל תצלם, והצילומים שלה ילוו את המאמרים ואת הספר. טוב, מי יכול לסרב לדבר כזה? וזהו, התחיל פרק חדש, שעליו נדבר בהמשך. כמו שהיה כתוב בזמן שהיו רומנים בהמשכים בעיתונים. המשך בגיליון הבא.